היהודים, הימים שלנו. השנים שעברו לקחו לי את הכוח, הנה אני כבר פוחדת לחשוב. הימים שלנו הם במרגוע, אולי אלוהים מנסה לעזור, ויש שרואים את זה, יש שנוטים לחשוב שהכל סגור ואין דבר שכבר יעזור. מאמינים בזה עד ששוקים בחור, ואם יש שם אחד אז אני לא יודעת למה בלילות אני לבד, לא שלחת לי אף אחד שבוא אליי. ואם יש שם אחד אז אני לא יודעת כמה עוד לא תסבול לבד, לא שלחת לי אף אחד, אף אחד.